שלום חברים, כאן ליה, והיום אני אעשה סרטון ברובלוקס על Five Nights at Freddy. ומי שלא יודע איך משחקים, אני רוצה להראות לו סרטון הדרכה. אז נתחיל. קודם אני לוחץ על פליי, ואז זה קטן, ואחרי שזה מסיים להטעין מכניס אותה לפה, ואז יש או לבחור את הפיצריה של 1993 או לבחור את הפיצריה של 1987. ה-1993 זה של הדלתות הנסגרות, וה-1993 זה עם התעלות האלה. אז בואו נתחיל, אני אראה לכם קודם ב-1993. לוחצים על פליי. ואז יש או את הרובוטים או את האנשים. אני אראה לכם מה יש מהרובוטים. יש את פרדי, בוני, צ'יקה, פוקסי, אנדוסקלטון, גולדן פרדי, ספרינגטראפ, איך שלא קוראים לו, וקאפקייק. אז כדי להשיג אחד, בהתחלה יש לכם 300 שקלים. אז אתם צריכים ללחוץ על מי שאתם רוצים, אם יש לכם מספיק כסף. ואז לדוגמה, הנה הדגמה, אני אלחץ על בני והוא ל100 ולי יש 200, והנה קניתי, ואז אני לוחץ כאן, והנה. אז לבני יש גיטרה, ולכולם יכולים לעשות ככה, לשבת ואת הדבר המוזר הזה. כשהם קבועים, ולעמוד עם הדבר המוזר הזה. ויש את הצרחה הזאת. ויש את הדבר הזה. את הדריכות האלה. אוקיי, אז ככה זה אצל הרובוטים. ובאנשים יש את עצמנו, יש כשאנחנו קטנים יותר ילדים, יש גם ילדים נראה לי, את השומר, את הרוח של ילדים שמתו, טבח, משטרה ומנהל. המנהל יכול לעשות הכל חוץ של הטבחים. אז ככה, במנהלים יכולים להיות רק 2, ועכשיו זה 1 מתוך 2, אז זה אומר שיש מנהל אחד. אז ללחוץ פה, ואז תהיו מנהלים. משטרה, עכשיו יש 0 מתוך 3, ויכולים להיות רק 3 כאלה. אז חכו שנייה, אני אמניח את זה. אז יכולים להיות רק 3, ואם כתוב פה 3 מתוך 3, אז אי אפשר יותר משטרה עד שיהיה 2 מתוך 3, 1 מתוך 3 או 0 מתוך 3. פה זה טבח, אז יכולים, אפשר כמה טבחים שרוצים,
הרוח, כמה שרוצים, ושומר רק עד 3, כמו משטרה בול. זה בדיוק כמו שרוצים, זה דומה מאוד לילד. וילד כמה שרוצים, ואנחנו עצמנו כמה שרוצים. זה היה אז זה מה שב-1993. ובטבח נראה לכם למה כדאי יותר. אפשר לקחת מקרר שתייה, ופה פיצה, יש פפרוני, גבינה, ואין לי מושג מה זה. אז עכשיו אני אעבור ל-1973, או מה שזה לא היה. שנייה. אוקיי. אוקיי. אז נכניס אתכם כאן, אז אתם צריכים לשים את העכבר על המקום. אוי, חכו שנייה. עכשיו בכלל זה קול. מוזר מאוד. טוב, אתם רק צריכים שהעכבר יהיה על זה, וזה מוכר לכם. אז 1987, אני אראה. פליי. אז הנה, כמו קודם, רובוטים, אנשים. ברובוטים יש הרבה. אני חושב שאתם כבר תדעו. שנייה אחת. מעט פרדי בסה. אז נראה לי שאתם כבר תבינו. ברובוטים ועכשיו באנשים. נראה לי כן, כן, אנשים הכל אותו הדבר, רק טבחים, זה נראה מאוד שונה נראה לי. פה השקעות, אוקיי. אז פה יש אותם פיצות, כמו בקודם, וגם המקררים זה של משקאות. אז אין כל כך משהו שונה כאן, רק גרסה. ושכחתי להראות לכם, כמו בקודם, פה מאחורי הבמה יש את הדלת הזאת, ורק למנהלים, למשטרה ולשומרים הם יכולים לפתוח ולסגור את הווילון ולהדליק ולכבות את הנורות פה של הידיות האלה. ופה זה השירים, גם רק למשטרה, מנהלים והשומרים. פה זה להפוך לפרפל גאי, עכשיו קוראים לו, ופה אני לא בטוח מה זה. טוב, אז זהו. אני מקווה שנהנתם ושתיתנו לייק, סאב. טוב, יאללה ביי.